רק ברייטינג הם עתידה של האומה היהודית לפי ברק וחבר מרעב. אך בדברי יחזקאל הנביא בפרק כ"א נרמז מצבנו אנו בדיוק כפי שהיה בזמנם. הנביא אומר, ואתה בן אדם הנבא, בהך כף אל כף, ותקפל חרב שלישיתה, חרב חללים היא, חרב חלל הגדול החודרת להם. הנביא אומר שמספר ההרוגים מצדנו יהיו שליש מצד ההרוגים בצד השני. חרב שחודרת אל הבתים והחדרים, למען למוג לב, והרבה המכשולים על כל שעריהם, כדי לשבור את ליבם ולערים קשיים על כל עריהם, מיניתי רוצחים שחרבם שלופה ומחודדת להרוג, אומר רבנו יונתן בן עוזיאל. חרב שלופה הורגת מדרום ומצפון, לאן פנייך מועדות? ממשיך הפסוק ואומר, נתתי אבחת חרב, אך עשויה לברק, מעוטה לטבח. אלה שעומדים מולנו חפצים לטבוח בנו, אך הם עוטים ומכסים זאת. התאחדי המיני, הסימי הסמילי, אנה פנייך מועדות. התאחדי המיני, הימין אומר אחדות, הסימי הסמילי, השמאל אומר לבד, אנה פנייך מועדות. וגם אני אכה כפי אל כפי, ואני חוטי חמתי, אני השם דיברתי. הקדוש ברוך הוא אומר, גם אני סופק כף אל כף בגלל ההרוגים. כל זאת למה? כה אמר השם אלוקים, הסיר המצנפת והרים העטרה, זאת לא זאת, השפלה הגביה והגבוה השפיל. חכמים מפרשים, להסיר המצנפת של הכהנים, דהיינו החכמים והרבנים, בהרים העטרה של המלוכה של רשות הממשלה מעל כבוד התורה ולומדיה, זאת לא זאת, זאת לא תהיה. השפלה הגביה, התורה המושפלת תקבע, והגבוה השפיל, והממשלה תושפל. ממשיך יחזקאל ואומר, ושפכתי עלייך זעמי, באש עברתי אפיח עלייך, ונתתיך ביד אנשים בוערים, חרשי משחית. אומר רבי יונתן בן עוזיאל, ואשפוך עלייך חמתי, ואש הפורענות אחזק עלייך, ואמסור אותך ביד אנשים רשעים שאומנותם לחבל, טרוריסטים. כלומר, מחלים ושורפים ואומנים להשחית. לאש תהיה לאוכלה. דמך יהיה בתוך הארץ, לא תזכרי, כי אני השם דיברתי. לאש תהיה לאוכלה, עם ישראל רחמנא ליצלן ניתן למצב של אש מכל עבר. דמך יהיה בתוך הארץ, לא בגבולות כלפי חוץ, אלא בתוך הארץ. לא תזכרי, אומר הרד"ק, לא תהיה נקמה כנגד דמם של ישראל. הקבינט לא מחליט להחזיר כלום. לא ינקם דמך, אומר הרד"ק. זהו שאמר, לא תזכרי.